הרחובות. ערב טוב, קהל קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן. בכל הברכות כולם, ובכל מילי דמיטב, אמן ואמן. אני רוצה להודות למטל הצדיקה. על מה אני רוצה לדבר היום? אני חזרתי עכשיו מאלת, ואתם השיעור הראשון שלי רגע אחרי שאני נוחת מאלת עם הרכב. אני אחרי זה עוד יש לי ראשון לציון וירושלים, אבל אני רוצה להתחיל פה בשיעור שאני חושב שהוא לא רק הכי נכון, לא רק הכי כדאי, אני חושב הכי אמיתי שיש בדור שלנו. למה קל לי לדבר מולכם? אתם משפחה אחת. אני, ודאי לי שאצלכם אין את זה. ודאי לי שאצלכם יש הכי פחות את זה. אבל ודאי לי שהתורה לא משקרת, ואין לה פגם או איזשהו משהו שהוא לא נכון מאה. והתורה כותבת, שולחן ערוך לו לאדם. כל אדם אוהב שולחן ערוך. כל בן אדם יש לו אהבה לשולחן ערוך. אז יש צדיקים שאוהבים את השולחן ערוך. למה? הוא אוהב את ההלכה, מותר אסור. אבל יש גם את אלה שאוהבים שהשולחן שלהם ערוך. למה? הגמרא דנה ואומרת ששולחן של האדם, שולחנו של האדם, מעיד על האדם. אתה רואה מה הוא שם על השולחן? זה מעיד עליו. מה יש לו? מה אין לו? אתה רואה מה איך הוא מערך אותך? זה מעיד עליו. כמה הלב שלו גדול, כמה הלב שלו קטן. השולחן מעיד על האדם. בין הוא קמצן, בין הוא לארג'. בין יש לו, בין אין לו. אם אתה רואה חס ושלום שולחן, שהשולחן הזה הוא שולחן שהוא באמת אדם עשיר, ושם לך דברים מעטים. עשיר מעטים, מה זה אומר? קמצן. אדם עני, דברים מרובים, מה זה אומר? לארג', נדב, נדיב. אתה רואה אדם עני ששם דברים מעטים, אתה אף פעם לא תיכעס עליו, כי זה היכולת שלו. על פי שולחן האדם, יודעים מה יש באדם. אבל לא סתם זה נקרא שולחן. שולחן לא רק יש אוכל, יש גם שולחן עבודה. יש גם שולחן ניתוחים. הדברים החשובים ביותר בעולם זה שולחנו של האדם. וזה בעצם השיעור שלנו, השולחן של האדם. אני רוצה להגיד לכם משהו. תרצו, תקבלו, תרצו, לא תקבלו. אבל לא תהיה לכם ברירה, אתם תקבלו את זה כי זו התורה ואתם אוהבים אותה. במיוחד הידע הזו, היקרה, הידע, אתם תקבלו את זה כי זו האמת. עם כל מה שאומרת הגמרא שהשולחן מקרב בלבבות, השולחן גם מרחק את הלבבות. בשולחן יש חסד, ובשולחן יש דין. לכן אומר הביאור מתוק מדבש, מי שרוצה שיהיה שולחנו שלם, תמיד ידע לשים על השולחן לחם ומלח. לחם שזה חסדים, ומלח שזה מרחיק הדינים. יש עדות מסוימות, אני לא יודע אם אצלכם, יש עדות יוצאי ברית המועצות. למשל קפקזים, בוכרים, גרוזינים, אני יודע שהם מאמינים בזה. שאם מלח נשפך על השולחן, זה סימן לריב. אז ישר מה הם עושים? שופכים במקום הזה סוכר. אבל לא ראיתי את זה בשום מקום, בשום מקום לא ראיתי את זה, מלבד שהמלח בלי קשר הוא דין. וטוב שיהיה גלוי בשולחן. הלחם יהיה סגור עטוף, המלח יהיה גלוי. אני אומר דבר כזה, מישהו חיה, גם אם ישפך דבש, יהיה לו ריב בשולחן. זה לא משנה מה נשפך בשולחן, זה משנה מי יושב סביב השולחן. היה בן אדם אחד, תשמעו דבר שאתם תאהבו אותו. היה בן אדם אחד, הגיע לאיזה מקום של עשירים, עירכו אותו, ישב, אכל, סעד. רגע לפני שהוא יוצא בחזרה לעיירה שלו, צדיק, חסיד אחד, הוא נכנס לבית של איזה עני אחד, ישב, אכל, סעד. יצא משם, חזר לעיירה שלו. אחרי חודשיים ביקשו אותו שיגיע הרב בחזרה. רצו את הרב הזה בחזרה, חיזק, 4,000-5,000 איש חיזק אותם. אמרו לו, מורנו ורבנו, אנחנו לוקחים אותך לעשיר הזה, לא נלך לזוכר את העני, זוכר? לא נשב אצל העני, לא, הרב שלנו עם כבוד. לא, מה, לרב לא מגיע שולחן עניים. הרב מכובד, ימים על ימי מלך תוסיף, נוסיף לך הרבה כבוד, וזה הרב. אמר להם, אני רוצה לאכול רק אצל העני. אמרו לו, הרב, מה, זה ענבה? לא, לא, זה לא ענבה, רק אצל העני. הרב, לא, רק אצל העני. אמרו לו, למה, הרב? אני אוכל רק אצל העני. אמר להם, למה? אמר להם, תלמדו.
זה לא, לא משנה מה יש בשולחן. זה לא משנה מה שמו לך בשולחן, אמר להם אותו חסיד. זה משנה מי יושב סביב השולחן. תלמדו, אמר לחיים, מושג, יסוד. זה לא משנה, מה שמו לך על השולחן. זה משנה מי יושב סביבו. יכול להיות שם קרקרים, יכול להיות שם כמה מטעמים קטנים, איזה תמר אחד קטן, מג'ול. יכול להיות לך איזה אבטיח קטן וזהו. יכול להיות לך רק כוס מים. אבל איזה שמחה יש לך עם האנשים שיושבים שם. יכול להיות לך שולחן עם סטייקים וריבים. סטייקים ועין שלהם עליך, מה אתה אוכל? אמר אותו חסיד, אם אני חוזר לעיירה ואני בא להתארח, זה אצל העני הזה. היה לו מעט, אבל היה לו לב גדול. כי זה משנה מי יושב סביב, לא מה יושב עליו. תדעו לכם, השולחן זה דבר שמקרב אנשים, וגם מרחיק אנשים. לצערי, אני אומר את זה, תראו, ערב שבת, אמא טורחת, אבא קונה, משפחות שלמות מכינים שבת, שבוע שלם עובדים וטורחים בשביל שבת. מגיעים האחים, יושבים, משפחה, דודים, דודות, אחיינים, אחייניות. הריבים הכי גדולים בין המשפחה זה בערב שבת, על השולחן של שבת. אני מקווה ומקווה באמת שאצלכם אין את זה. אבל שתדעו לכם, הריבים הכי גדולים במשפחות זה בשולחן, זה בשולחנות. למה? צריך לדעת יסוד בחיים, להיזהר בשולחן. כי שולחן זה דין וגם חסד. תיזהרו בשולחן. אנשים לא יודעים את זה, וזה לשיעור מאוד מאוד חשוב. שתדעו כמה זהירות צריך בשולחן. הייתי עכשיו באילת. סיפר לי בחור שאני מאוד אוהב, שהוא גם היה באילת במקרה, הוא לא גר באילת. והוא אמר לי, דע לך, מטומטם אותו גבר שמכניס לשולחן שלו ושל אשתו עוד זוגות שאין להם יראת שמיים. כי בשולחן הזה אפשר לקרב את הלבבות. ולא רק בין חברים, אפילו בין אשתך לבין החבר שלך יכולים להתקרב בלבבות. למה? שולחן מקרב. כמה צריך להיזהר בזה וללמוד את זה? לא כל אחד מכניסים הביתה. אח שלי, שמע אח שלי, חבר שלי, אח שלי. יש לי בחור בנתניה. ואיזה בחור אחד, גוי. ההוא היה, היהודי, היה מברך שהכל נהיה בדברו. הגוי הערבי היה אומר אמן. אתם מכירים כאלה, אני בטוח. נכון צדיק שלי, אח של הדח של מיטל, נכון אמרת לי? יש הרבה, אתה יהודי מברך על המים, הערבי עונה לו אמן. הוא אומר, בן בית שלי, זה לא הייתי אוכל בשולחן אם לא היה אוכל איתי. ולא הבנתי למה הוא כל כך אוהב אותי. בסוף הוא גילה שהוא לקח לו את אשתו. הוא אומר, איך הם התקרבו? הגיש שלוש, מה הגיש שלו? יש לי בחור בנתניה, מר עולם. היה מר ישראל שש פעמים, מר יוניברס, ליאור גניש. אומר לי, הרב, שתדע לך, עם כל מה שאני אוהב את החברים שלי ואנשים שלי, אני נכוויתי מהרבה אנשים, הוא אמר, בחיים. ואני, כמה שאני אוהב את אשתי, יש לי אישה, זה אחד לדור, גם תימניה. רות, צדיקה. צדיקה, זה באמת כמו אחותי. אומר, הרב, אתה ועוד אחד, שתיים, אני... אומר לי, ואני אומר לרות, עם כל זה שאת צדיקה, ואני אוהב אותך והטובה, שבאים אלי אנשים, אל תגישי להם כלום. זה לא כי את לא בסדר, זה כי האנשים חולים היום. כי השולחן מקרב. אבל כמו שהשולחן מקרב, הוא גם מרחק. אתם יודעים, השולחן שלנו, שולחן האוכל, הוא לא רק שולחן אוכל. למה אנחנו עוד קוראים שולחן? שולחן מה? לא נדע, לא עלינו, לא עלינו. שולחן פוקר, יאללה. שולחן ניתוחים, שולחן פוקר, שולחן עבודה. תשים לב, כל מה שיש לו שם של שולחן, זהו יש שם דין או חסד. שולחן פוקר, אתה בא עם בית, יצאת בלי בית. שולחן ניתוחים, אתה בא לשם, אתה שם את הגוף שלך, אתה יכול לצאת. או רפואה, שעשה איתך הקדוש ברוך הוא חסד, או למות על השולחן ניתוחים. כמה פעמים שמעת מושג? מת על שולחן הניתוחים, נפטר על שולחן הניתוחים, שוכב בשולחן הניתוחים. למה שולחן? למה אתה לא אומר מיטת ניתוחים? למה אתה לא אומר, אני יודע מה, איזה פלטת ניתוחים? למה שולחן ניתוחים? למה שולחן זה דבר שיש בו דין? שולחן זה מזבח, לכן אסור לשבת על שולחן. אתה רואה, כשיושב על שולחן, תקים אותו. שם רגליים על השולחן, תרים אותו. אוי ואבוי, לשים רגליים על השולחן. זה חס ושלום, זה דה לך, אז אני לא רוצה להיכנס לשיעור הזה, זה דין מאוד קשה. חס ושלום, יש אנשים לדעת, שולחן זה מזבח. שולחן זה קודש הקודשים של הבית. אתה רוצה לקרב בין הילדים שלך. מה אתה עושה? עושה סעודה, נכון? מושיב אותם בערך. הנה אתם עכשיו, יש את הבח שמולד, אתם עכשיו עושים חפלה.
איפה הייתי לך? הייתי, יש שולחן? יהיה שולחן. אם אין שולחן, אין חפלה. יש חתונה בלי שולחן? יש בר מצווה בלי שולחן? יש אירוע בלי שולחן? יש שבת בלי שולחן שבת? כל דבר שאתה רוצה להמחיש אותו שהוא דבר גדול, דבר חשוב, דע לך, זה שולחן. לכן נקרא שולחן ארוך, שולחן ארוך. כי הוא עורך לך את כל ההלכות של החיים, מה מותר, מה אסור. כי אם אתה תעבור על האסור, אתה טיפול. זה ידין. ואם אתה תקיים את המותר, אתה קונה חסד. וזה עלייה. לא סתם זה נקרא שולחן ארוך. שתדעו לכם, זה מושג לחיים. אני רואה הרבה אנשים הם פוגעים אחד בשני בשולחן. הרבה אנשים מבזים אחד את השני בשולחן. הרבה אנשים פוגעים אחד בשני בשולחן. הרבה אנשים, שאני אומר לכם, אני שומע סיפורים שהאמא תורחת, עושה שבת, מה זה שולחן, מכינה. פתאום באים הילדים שלה, זה עם פרצוף חמוץ, זה זורק מילה, זה הולך, זה לא חוזר, זה... איפה זה קורה בשולחן? כמה צריך לדעת שבאים לשולחן לבוא עם חסד, עם רחמים, יבוא לפנים משורת הדין, לדעת, השולחן הזה זה לא פשוט. זה לא פשוט, השולחן הזה. השולחן הזה יכול לקרב ביני לבינך, הוא יכול לחבר בינינו, אבל אחרי השיעור הזה אני רוצה שתדעו שגם השולחן הזה יכול להפריד בינינו. השולחן הזה יכול להמית בינינו. לכן אדם אומר את הגמרא, שלושה צריך להעריך בהם. אחד מהם מה יעריך? על שולחנו. תפילה, שולחן, בית הכיסא. למה בשולחן תעריך? כי אם עכשיו דופק פה אני בדלת, והשולחן שלך ערוך, אז הוא לא יתבייש שאתה פותח לו שולחן בשבילו. השולחן כבר ערוך, תן לו. כי השולחן מקרב. אנשים רוצים עכשיו לשבת בכיף לשוחח. איפה הכי טוב שהם ישוחחו? בשולחן. שעושים סולחה, איפה עושים אותה בדרך כלל? על שולחן. דעו לכם, זה לא עוד שיעור. זה לא שיעור עכשיו להיות נגר, לבנות שולחנות. זה שיעור כדי לדעת שיש שולחן ויש שולחן. ומה אתם חושבים, שהשולחן שלנו זה לא שולחן ניתוחים? זה השולחן ניתוחים הכי גדול בעולם. בא פעם מישהו לרב אלישיב, אומר, עודה לך, אני אחרי שבת, אני איזה שבת אני עושה? יש לי בשולחן הכל, 12, אני, לפי הקבלה, ארי הקדוש, הזוהר הקדוש, מה, איזה תיקונים אני עושה בשולחן, איך אני מעריך בשולחן. ואיך שיוצא שבת, הנכד שלי נופל, והבת שלי חולה, וכל הזמן אחרי שבת אני מקבל מכות. למה זה קורה לי? אמר לו, תגיד לי, מה יש בשולחן? אמר לו, הכל. מה זה הכל? דגים, בשרים, סלטים, 12 סוגים. אמר לו, ואתה מאדר את השבת? מה זה מאדר? ודברי תורה, ומה אתה לא? הרב, הכל? והתפילות, מה זה שחרית? מוסף, מנחה, ערבית, רבי, אני מחמיר, אני אמן, אני... אומר לו, אבל מה, איך נראית השבת? מה זה ש... נכדים, נהנה, כולם! אומר לו, אבל מה אתם עושים בשבת? אומר לו, לשולחן! אומר לו, סר, מה אתם עושים בשולחן? אומר לו, מה אנחנו עושים? מדברים גם, מה? אומר לו, על מה מדברים? מדברים על ההוא, על ההיא, על ההוא, על ההיא. אומר לו, השולחן שלכם זה לא שולחן אוכל, נשמה. השולחן שלכם זה שולחן ניתוחים. אתם כל היום מנתחים אנשים. לכן הבת שלך נופלת, הבן שלך נופל, ההוא מתרסק, ההוא חולה, כי אתם מנתחים אחרים, איך לא ינתחו אתכם? שולחן זה לא לפטפט על אנשים. שולחן זה לא לעשות פרצופים, דעו לכם, כמה בשולחן יושבים אנשים, פרצופים עושים אחד לשני. מישהו העיר לי הערה יפה, אמר, אנשים כולם מדברים את השפה העברית, למה אתה מדבר בשפה שונה? זה נראה כאילו מסתיר ממך משהו, זה לא יפה. דעו לכם, השולחן הזה יכול לקרב את הלבבות של עם ישראל, של המשפחה. אדם עכשיו רוצה לעשות סעודה משפחתית, מה המטרה שלו? למה הוא עושה סעודה? למה הוא לא לוקח אותם עכשיו לאיזה טיול? למה הוא לא לוקח אותם עכשיו? גם שלוח הטיול, מה הוא עושה לקרב אותם? הוא עושה שולחן. שולחן זה לקרב את המשפחה. יום הולדת, מה עושים? שולחן. בר מצווה, שולחנות. אתה סוגר אולם אירועים. מה רוקדים? חרטה כל אחד, אם הוא לא חולה, זהו, כמה הוא רוקד? 10 דקות, 5 דקות. מה הרוב הוא עושה? מה? בשולחן. כי השולחן מקרב, מאחד. אבל השולחן גם יכול להפריד, להרחיק. כמה צריך להיזהר? כמה צריך להישמר? אתה בא לשולחן, תבוא מיושב, אל תבוא עצבני.
תבוא אוהב, תבוא לקרב. אם אתה בא לשולחן להעיר הערות, אל תבוא לשולחן הזה. אם אתה בא לשולחן לריב עם אנשים, אל תבוא לשולחן הזה, חרם על ההורים שלך. חרם על האחים שלך שאתה הולך לפגוע בהם. חבל על האמא שתרחה כל השבוע למען השבת. אתה בא לשולחן, תבוא עם אהבה, תבוא עם כבוד. תבוא עם, אחרי שעשת שש מקוואות ונרגעת, ואתה לא מזיע, ואתה לא עצבני, ואתה... יש אנשים פותחים את הדואר לפני שבת, זה אסור להלכה. אסור להלכה, במיוחד שהוא מקבל חשבון חשמל. אל תפתח לפני שבת. תפתח במוצאי שבת, קבל את הג'נן אחרי. פותח את החשמל כמה יצא לו לפני שבת, בא כל השבת זרמים בשולחן. כל השבת חשמל בשולחן. הוא השתבח שמו לעד, הוא מחשמל את כולם על החשמל שהוא קיבל לפני שבת. זה לא הולך ככה. אתה בא לשולחן, תבוא מיושב. אתה בא לשולחן, תבוא עם אהבה לשולחן. עם אהבה למי שיושב בשולחן. איך אמר לי פעם מישהו, אני לא שונא אנשים. אבל אני שונא לשבת איתם. אני לא שונא אותם, לשבת איתם אני שונא, למה? לא נעימים, מאירים הערות, מציקים. אומר, בדרך כלל איפה זה קורה? בשולחן. זה כבר לא אפשר להיות שולחן אוכל, זה שולחן ניתוחים. אני רוצה שהם לב קרוע. כמה אנשים אני מכיר, יושבים אנשים בשולחן, שותים קצת, אוכלים קצת, ואז זורק איזה הרע למישהו בשולחן, הוא מבייש אותו. הוא אומר, הרב, אני הייתי עכשיו באיזה סעודה, זה לא הייתה סעודה. ישבתי על שולחן, זה לא היה שולחן רגיל. איזה שולחן? אומר, זה היה שולחן ניתוחים, ניתחו לי את הלב, קרו אותי. כמה צריך להיזהר, דעו לכם. רוב הריבים, רוב הסכסוכים, רוב המשפחות, רוב הזה, שרוצים לאחד, בוא נעשה להם ארוחה טובה. בוא נעשה להם סעודה טובה. אבל זה הסעודה הזאת והארוחה הזאת יכולה להפריד בין אנשים. זה לא סתם נקרא שולחן. יש שם שולח, אתה יכול לשלוח, אתה יכול לשלוח, שולח, שולחן, שולח. איזה אות הכי ארוכה בתורה, אתם יודעים? נון סופית. שולח נון סופית, אתה יכול לשלוח אותו לגהני גהנם, לשאול תחתיות, להוריד אותו. בשולחן. או ש... שול. חן. אתה, כולך כזה, אה? מה זה? אתה יכול להרים בן אדם, אה? מה זה שול? שוליים. אתה יכול להוריד בן אדם מלמה, מהשוליים, להביא אותו לאן, למצא חן בעיניך. איפה? בשולחן. אנשים יוצאים לשידוכים לדייטים. איפה הם יוצאים? שולחן! מזמין אותה, אה? השולחן מראה מי אתה. תכף אתה יוצא עכשיו איזה דייט עם מישהי, איזה שידוך. ואתה אומר לה, אנחנו שותים רק קנקן מים מהמסעדה. אני רוצה להזמין זירו, זירו קולה אצל אבא שלך. זה השולחן הזה מעיד שצריך לשלוח אותו, לא, נון סופית. שולחן, שם מגלים הכל. ועל זה אומרת המשנה, שלושה דברים נמדד האדם, כיסו, כוסו, כעסו. ושלושתם קיימים בשולחן. כיסו, יש כאלה, עכשיו אתה אוכל איתם, הם קמים לשלם, אז מה אומר לך? לא, עזוב, עזוב, תן לי אולי, אני אשלם. עכשיו, אתה כבר רב עם המלצר, אני, והוא רב איתו, וזה, ומה, וזה שבשולחן אומר, למה אתם רבים? אני אשלם. מתי אתה רוצה לשלם, תקום לשלם. אל תשב, תגיד, אני אשלם. תקום, תשלם. זה מעיד מה אתה באמת רוצה בכיס שלך. בשולחן, אחרי שנסתיים השולחן, רואים איך אתה מתנהג בשולחן, לפי מה? הכיס שלך. מה עוד רואים בשולחן, איך אתה מתנהג, לפי מה? הכוס שלך. אדם שותה כוס, שתיים, שלוש. אה? פתאום רואים אותו בשולחן, איזה שטויות הוא מדבר. איזה מילים הוא מוציא. יש כאלה אחרי שותים בכוס, בשולחן, בערב שבת, הוא לוקח את הבת שלו, נשיקות בידיים, כפר אבא עלייך, חיים שלי. מה אתה רואה אותו על השולחן עם הכוס? אתה רואה מי הבן אדם שבו. יש לי, שתי בנות וארבעה בנים, שישה הם. הם גרים לא רחוק ממכם פה. פה לא רחוק ממכם, אני חושב זה ככה, רבע שעה מרחובות. והוא אבא עצבני. מאוד עצבני, אבל יש לו לב טוב. אבא עצבני, מה זה עצבני? הוא... לא יודע, הוא נולד, אני לא יודע באיזה יום הוא נולד, אבל ביום של הכי עצבים שהיה בכדור הוא נולד. הבן אדם פקעת עצבים. אתה לא יודע מה אתה אומר לו, זהו. אבל מה הילדות שלו מעידות עליו?
שהן מתות על הערב שבת איתו. אני אמרתי, מה יש בערב שבת? מה? נכנס שבת, נגמר לו עצבים? לא, אבא שותה הרבה. ושהוא שותה הרבה, רואים את הלב הטוב שלו. איזה נשיקות, הוא לא מתעצבן, הכל עובר לו חלק. הוא עצבני, אבל שהוא שותה, הלב שלו נהיה מרגרינה. כל דבר קטן הוא בוכה. אמרתי לו, אבא, אתה יודע ששבוע איתי לא הרגשתי טוב. הוא יודע, והוא יתעצבן עליי. למה לא התלבשת? ולמה המזגן דולק? היא אומרת, בשבת אני אומרת לו, אבא, אתה יודע ששבוע הרגשתי טוב. הוא לא זוכר את זה בעצבים. ואז הוא בוכה, מה, לא הרגשתי טוב כפר, אנחנו, למה לא אמרתי? וזה בוכה, אומרת, אני מתה על אבא שלי בשולחן. אין, אבא שלי בשולחן זה בן אדם אחר. הוא שותה. יש כיסו, כוסו, ויש כעסו. אדם בשולחן, אתה רואה כמה הוא רגזן. על מה הוא מתעצבן? יש אנשים, מזמינים מהמלצרית. מזמינים איזה 7 מנות. מנות פתיחה, מנות אמצע, מנות סגירה, ואחר כך הוא גם מתחנן את הכינוכים, ברוך השם, זה ישתבח שם מולעד. הכל מתוק לו וערב לו, ישתבח הבורא. זה אצלו הכל, זה מעדנים, הכל, מגדים. פתאום לכולם מגיע המנה לשולחן, והוא לא מגיע לו. פתאום אתה רואה אותו, סליחת, מה עם המנה שלי? אומרת לו, מה, איזה מנה? אומר לה, המנה שאני הזמנתי, פוצ'י ברוטב קפופוצ'י, פפומאצ'ו, אני יודע איך זה נקרא היום, קרפצ'ו, קרפופצ'ו, אני יודע מה, ברוטב קרפיצ'אצ'ו. היא אומרת לו, אוי, סליחה, אני, וואו, כנראה שכחתי, אני אזמין לך עכשיו, לא, אל תזמיני לי עכשיו, לא, אל תזמיני לי. תזמיני לי, מה אני, כבש? מה אני, צ'יפס? כולם קיבלו ואני לא, תוכלו, בעס את האווירה. היא אומרת, התורה, אתה רואה דבר כזה, תיזהר. זה בשולחן הזה, הוא נמדד בכעס, או שקל התורה. שכחת את זה? אין דבר, אני אגיד לך את האמת צדיקה. האמת צבעתי מכל מה שאכלתי, ככה טעמתי מזה. לא, אומרת לך, לא, אני אזמין. אל תזמין, נשמה, תחסכי לי. למה אני כבר שבע? לא, אבל לא מרגישה נעים. תרגישי נעים, עשיתי איתי חסד. גם ככה מה שהזמנתי מלא בשמן. והשתבח שמו לעד, אני אשתבח, כן, אני מודה לך ששכחת. אתה רואה בשולחן איך הוא נמדד. איפה כל המדידה של האדם? בשולחן. אני מכיר אנשים הרסו שבת, השבת הרסו בשולחן, שבת. שבת! אשתו אומרת לו, אתה אל תשאל, אני שכחתי להדליק את הפלטה. מה זה? שכחתי את הפלטה, ואל תשאל, הבשר יוגש לך קר. הבשר יוגש לי קר. ימח שמך ויאבד זכרך, והשם ייקח אותך, ולמה התחתנתי איתך? השם ייקח אותך. ככה מתנהגים. אבל איפה בודקים את האדם? בשולחן. תראה, האדם יושב בשולחן, איך הוא מתנהג. תראה, אתה רואה את הטבע של האדם בשולחן. אני, יום אחד, באו אליי אורחים, והאורחים ישבו בכיסא שאני יושב בו קבוע. אז היה אצלי איזה אורח קבוע, אמר לי, הרב, אני אעיר לו על זה שהוא יושב בכיסא של הרב, הוא בטח לא יודע. אני אמרתי לו, אם תעיר לו, זה שבת האחרונה שלך איתי. אמרתי לו, זה כיסא של הרב, אמרתי לו, זה כיסא שלו, במקומך יושיבוך, משלך ייתנו לך, בשמך יקראו לך. אם אתה תפגע בו על הכיסא שהוא יושב, אם אתה תגיד לו, לקום מהכיסא, הקדוש ברוך הוא יקים אותך מהעולם הזה, הוא ירעיד אותך כמו שאתה יראה. אתה יודע מה אתה עושה? אתה יודע מה זה לבייש בן אדם? אתם יודעים מה זה להגיד לבן אדם, קום מהכיסא, זה לא הכיסא שלך, זה הכיסא של הבעל הבית? זה רק מעיד על הקלקול שיש בתוך האדם, שאתה יכול לפגוע בבן אדם אחר בגלל שהוא יושב על כיסא שהוא כביכול לא שלו. לכן אני נדרתי נדר, שאם אי פעם אני אבנה בית מדרש או בית כנסת, אני יש לי כולל שאני ברוך השם נמצא בו, אין שם שמות על כיסאות, ונדרתי נדר והבטחתי לקדוש ברוך הוא, אם אתה מזכה אותי לבנות מקום משלי, אם אתה נותן לי את המתנה שזה יהיה מקום משלי, ילמדו שם כל המוסר. ואם יש שם ריב בין שתי אנשים, לא משנה מי, אף אחד לא יהיה שם. ריב אם לא יהיו שם. בכנסת עם מחלוקות לא יהיו אצלי. אבל מה שבטוח, לא יהיה שמות עם כיסאות. ואין דבר כזה, אתה יושב קבוע כל שבת פה. מי שיושב פה זה המקום שלו. מה זה, אני הייתי במקומות? הוא כבר 10 שנים במקום הזה, אין שמות. בא איזה אורך בחוץ, אז הוא אומר לו, בלי לדבר.
אז זהו מסכן, אורח. עושה לו, סליחה, אומר לו, יש מלא מקום, קום. אני באותו רגע לא שתקתי, אמרתי לבחור הזה, אתה יושב כאן. אתה לא קם. קמתי לבחור, אתה תקשיב טוב. את המקום הזה אתה לא קנית, וזה לא המקום שלך ולא של אבא שלך. זה המקום של כל יהודי שרוצה להיכנס לפה. אם עוד פעם אחת אתה מהיר לו, אני אתדע לך, זהו אני או אתה פה. אמרתי לגבי, אם עוד פעם אני רואה את זה, אני לא נכנס לפה. מה זה? אסור לפגוע באנשים. אתם יודעים, דיברנו על זה שהשולחן הוא מקרב ומרחיק. דיברנו על זה שהשולחן זה דבר הכי חשוב לאדם. שולחן שבו הוא אוכל, שולחן שבו הוא עובד, שולחן שבו הוא מאמר ומפסיד את החיים שלו, שולחן שבו מנתחים אותו. שולחן זה דבר שכמה צריך להיזהר בפה של האדם, כמה צריך... הפה של האדם, איך אומרת הגמרא, בשולחן של האדם מיטל תשמעי צדיקה. הגמרא אומרת, בשולחן של האדם, עדיף יהיה לאדם שיהיה פיו מלא מריק ולשונו בחוץ. אתה בא לשולחן, אם אתה יודע שיש לך בעיה בפה, תאכל בלי הפסקה, כמו חזיר, תאכל, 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 אכילה גסה, תאכל, תלעס, יגידו לך משהו, כמו בחגיגה בסנוקר, עוד ביצים, עוד ביצים, כל מה שיש, עם הקליפה, עם... זה עושה רעש, כן, רעש, תעשה רעש, כן, נכון, שעתיים, תעוף. מאשר שהפה שלך יהיה ריק, ואתה תפתח את הפה עם הלשון ותרוג פה אנשים. זה אומר את הגמרא. עדיף שהפה שלך יהיה מלא באוכל וידון אותך על אכילה גסה מאשר שהפה שלך יהיה ריק והלשון שלך תהיה ארוכה וידון אותך על העונש שיורד לגיהנום ואינו עולה. שלושה יורדים לגיהנום. מה אתם חייבים? כל מה שאני סובל פה ואתם סובלים מחום בחום בקיץ הזה? זה אחד חלקי ש... אתם יודעים איזה, מה זה גיהנום? גיהנום זה אתה רק... אנחנו אם השמש תתקרב סנטים אלינו אנחנו מתים. אנשים בקיץ הזה עשו חביתה על הכביש, על הברזל של הביוף. שמו את הביצה, אחרי שתי דקות אכלו אותה. הגמרא אומרת, מביא הראשית חוכמה רבי אליהו דוידש. רבי אליהו דוידש, תלמידו של הרמ"ג בראשית חוכמה, מביא שלושה יורדים לגיהנום ואינם עולים, אחד מהם זה מלבין פני חברו ברבים. והכי הרבה איפה מלבינים אחד את השני? בשולחן. יורד עליו, פרק אותו, בז לו, עושה לו פרצוף. הוא מחכה, איזה דברים, השולחן, כמה צריך להיזהר בשולחן? כמה צריך להיזהר בשולחן? אני מכיר אנשים באו רעבים, חיכו ליום של השולחן, הגיעו לשולחן, מילה אחת לא במקום, סכן עזב את האוכל, בכה. קם מהשולחן, לא חזר, הלך רעב. כמה אני רוצה שאתם תיזהרו בכבוד של אחד של השני. כמה תזהרו בכבוד של אחד של השני, תראו, שאתם רוצים לעשות חסד. אתם קונים מוצרים לאנשים. המוצרים האלה עומדים להיות איפה? על השולחן. כי שולחן זה חסד. אבל אותו שולחן, יכול להיות גם שולחן שיהרוג אנשים. אל תבוא תגיד לי, אני מאכיל אנשים, מאכיל משפחות, אני עושה חסד בזכותי, בזכותי שולחנות מלאות. אומר הקדוש ברוך הוא, עדיף אל תעשה חסד ותמלא שולחנות. תמלא את הפה ותשתוק ואל תפגע בבנים ובנות של אף אחד. אתם יודעים, אמרתי את זה באילת, אז לא כל כך הבינו את זה, לא כל כך הבינו את זה. בהתחלה ככה ראיתי שהפרצופים שאמרו לי, מה זה, זה לא, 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 לא. יש מחלוקות בגמרא ומחלוקות לשם שמיים. מחלוקת שהיא לשם שמיים, ברוך השם, עתידה להתקיים. זה לא לשם שמיים, לא מתקיימת. ומי מחלוקת שהיא לשם שמיים? בית הלל ובית שמאי. אבל יש מחלוקות בגמרא שהן לא מחלוקת אחד מול אחד, אלא מחלוקת משולשת. אחד מהמחלוקות המשולשות בגמרא זה בית שמאי, בית הלל ורבי עקיבא. עכשיו בואו תקשיבו מחלוקת שאתם חייבים להבין שכל יסוד התורה עומד על המחלוקת הזו. במה מגרשין אישה? מתי גבר יכול לגרש את אשתו? זה המחלוקת. אמר בית שמאי... מצא בדבר ערווה, ראה בדבר, וואלה מה, דיברתי עם החבר שלי, התכתבתי איתו, אני מתה עליך. מצא בדבר שזנתה, יכול לגרש אותה, מותר לו. אפילו דבר ערווה, לאו דווקא זנתה תחתיו, אפילו מצא בה, מה זה מצא בדבר ערווה? ראה אותה מתכתבת עם מישהו, מדברת עם מישהו, מחייכת.
או שאומרת לו מתוך, איזה, יש לי בחור, לא מזמן, קשר אליי, אומר לי אשתי מתוך הסטלה, סיפרה לי שהיא לא מפסיקה לחשוב על איזה בחור, איזה, אומר לו, איך אני יכול לחיות עם זה שאני יודע שהשם ירחם מה עוברים על אנשים בדור הזה. זה נקרא דבר ערווה. מצא בדבר שהוא לא צנוע, יכול לגרש אותה. זה אומר בית שמאי. עכשיו אני אשאל פה את הגברים, נשאל פה, לפני שאף אחד, לפני שאחד שלום מישהו פה ייפגע, אני אשאל את הגברים, אתה מוכן לחיות עם אישה שמצאת בדבר ערווה? אני אתמול הייתי באילת, שעתיים, מה זה, התעלפתי על הרצפה, היה בן אדם שאני ממש אוהב, הוא עשה לי אתמול שעתיים, מי זה שחר חסון לידו? מי זה קטורזה לידו? עשה לי אתמול סטנדאפ מהחיים. הוא אומר, הרב, אני ראיתי הכל. אישה, אם אתה תופס מומנט שהיא עצובה, אפילו אשת חיל, מומנט שהיא עצובה, ואתה מביא לה את זה בקליק הנכון, בזמן הנכון, בשנייה אתה קונה אותה. כמה צריך לזה, אתמול איזה דברים הוא אמר לי, ואיזה דברים הוא אמר לי שנכנס פעם לבית של חבר. ואשתו הייתה מתלבשת עם פיג'מה צמודה. והוא אומר שיום אחד, אני ראיתי אותה, אמרתי לו אלף פעם, אמרתי לו, תגיד לה שאתה תלבש ככה לידי, לא נעים לי. הוא אומר, ויום אחד התכופפה להביא משהו, והכל ככה נהיה, הכל נשפך ויצא, והיה, ואומר, ואני לא נעים לי, הלכתי. והיה חבר אחד שהסתכל ככה עליה והתקרב. הוא אומר, הבעל שלה לקח את הרגל, נתן לו בעיטה, שבר אותה לסת. אמר לו, יותר אתה לא נכנס לפה. איזה דברים אנשים עוברים? יש פה מישהו יכול לחיות עם אישה שהולכת למועדון? אף עם חברות? מי, אפשר לחיות עם דבר כזה? אשתך הולכת למועדון, שותה, מה אתה חושב, מה זה? מה זה הדבר הזה? אשתך הולכת למועדון, שותה, מתעפלקת, נעקמת, בבוקר מתעוררת, אומר לך, היה לא זוכרת, בטח שאת לא זוכרת, איך תזכרי? איך אתה לא מתבייש, אתה לוקחת אישך למקום ש... זכה אותו גבר שאשתו לא אוהבת לרקוד, או שלא רוקד עם גברים. זכה אותו גבר שאשתו לא שותה. איך אמר לי אתמול הבחור הזה שאני אוהב אותו? אומר לי, אני אשתי תימניה, ואני מת עליה, ואני אוהב אותה, ואני אומר לך, הרב, בחיים אני והיא לא שותים. ואם אנחנו שותים ביחד איזה כוס יין או משהו, רק כשאני והיא לבד. מה, נתן שמישהו יראה את אשתי שותה או שמחס שלום? מה פתאום? אז אני אשתי... זה חילוני גמור. זה חילוני גמור, זה לא איזה דתי, זה חילוני מבית. זה אחד שראה סין, טיואן, תאילנד, אודו, זה אכל נחשים ברוטב טריאקי. החמיר עם וסאבי וג'ינג'ר. אמרתי לו, אני שיעור שלם מהשעתיים איתו אתמול, שיעור שלם אפשר לכתוב רק על, על מה הוא ראה בחיים ומה הוא הבין בחיים. מישהו פה יכול לחיות... עם זה שחס שלום, אשתו אמרה לגבר אחר, תפס את זה הודעה שלה בפייסבוק, מה, אני מתורב, לא מפסיקה לחשוב עליך כל היום. אתה לא יוצא לי מהמחשבות. אתה מטריף לי את הדעת. אני לא יכולה להיות מרוכזת בעבודה בגללך. אתה לא מבין מה אתה עושה לי. ואתה תופס אותה, כותבת את זה לאיזה בחור, ויש כאלה שגם כותבות את זה לחבר של בעלה. אתה יכול לחיות עם זה? כן, אם אתה סמרטו ג'ילדה. כן, אם אתה לא גבר. זאת אישה שאני לא יודע מתי היא תנף בך בפעם הבאה. ואם מה שהקליטה לו, זה לא אחרי שהיא הייתה איתו. מה זה מצא בערווה דבר, אומר בית שמאי, מגרש אותה. יכולת, מותר לו לגרש אותה. גם אם ההלכה אומרת, לא חייב, כי היא לא עשתה את זה ממש, ואין שתי עדים, יכול לגרש אותה. אז אתם מסכימים שזה נכון מה שאומר בית שמאי? מסכימים. אומר בית הלל, הקדיחה תבשילו. רותי, מה מאיר מאמי? בא לי פרגיות. טוב כפרה, מה, ניסה לברקה? לא. אז מה? אני ברקה שלך, חיים שלי, אני כפרה עליך, אני אעשה לך פרגיות, פרגית שלי. טוב פרגיה שלי, תעשי לי. עושה לו פרגיות, ההוא כזה, רותי, מה מאיר כפרה לה? אין, אני מת עליך, גם אני עליך כפרה, חיים שלי, ידע. ומתחילים לדבר שתי דקות, פתאום הוא אומר לה, רותי, מאיר, מה כפרה? יש ריח של שרוף. הפרגיות כפרה, אני כפרה, כפרוני, חרטה בבוני. הלכה לפרגית, תראו, זה לא פרגית, זה סוליה של ניו בלנס. אומר בית הלל, יכול לגרש אותה. הנה, ידעתי שאנשים ישר, מה?
זה כתוב בתורה? אני לא רוצה את התורה הזו, אני מעדיפה לי את הסלם. לא, סתם, שנייה, זה לא עזור. אמרה לי פעם מישהי, אם זה התורה, אני מעדיפה מיסיון. אמרתי לה, היא מחשימה, מתחכי. אומר בית הלל, הקדיח את אף שלו, עשתה לו חמין לשבת, הוא בא לאכול את החמין, הוא מוציא, זה לא חמין, זה לג בעומר. נשאר שם כמה תפוחי אדמה, אם אני ארקה כסף, זהו. וכל היתר זה גחלים. מגרש אותה, יכול לגרש אותה. אמר רבי עקיבא, מצא נהה ממנה, יכול לגרשה? התחתן עם אישה, היו צעירים, תראה, תראה, תראה את ההוא, תראה את ההוא מבסוט. מה קרה? מה זה היה ככה, איזה תפילה לקדוש ברוך הוא? מה זה, איזה תפילה הרבצת? כאילו מה אתה חפש נהי על הדה? איזה הדה שתהיה, אבל תקשיב עד הסוף, חכה, זה... חכה, זה אצבע בעין למה שאתה חושב. זה כמו הרב ההוא עם ארבע עיניים, איך קוראים לו? הרב אייל גולן. איך הוא אמר להם? את, יש לך למבורגיני, יש לך פרארי, יש לך הכל, אבל אין לך ביקרון, יאללה. לא משנה, תקשיב, תקשיב. אמר רבי עקיבא, מצא נאה ממנה, מגרש אותה. מה, פשט? יש לו אישה יפה, צעירה, התחתן איתה. היא הייתה, ברוך השם, שוקולד של עלית. מתוקה, יפה. עוברים 20 שנה, היא נשארה של עלית, אבל היא נהייתה שוקולד מקופלת. השתבח שם עולה, עדיין של עלית, אבל מקופלת. והוא רואה את המקופלת הזו, הוא מתגעגע לטורטית. הוא אומר לעצמו, עכשיו אני מצאתי מישהי בעבודה 20 שנה מתחת, 30 שנה מתחת. יפה, נאה, השתבח שם עולד, עושה קעקוע, בהתחלה די עושים קעקוע בהתחלה, אחר כך זה נהיה תלת ממד. עם השנים זה גם הופך להיות מהפרח, פרח שנבל עם עלים על הרצפה. כן, הקעקוע מתחיל בכתף, נגמר בקרסול בסוף. הוא אומר, מצאתי נאה יפה ממנה, התורה מתירה, מצאתי יפה ממנה, אני מגרש את אשתי, הלכה אומרת. פשט? אשתך יפה? ראית יותר יפה ממנה? אתה יכול לגרש את אשתך הראשונה, נגיד אני לוקח את השנייה. לא יפה, לא יפה, לא מתאים. מה, זה יהדות? זו תורה? היא אומרת התורה, כן, זו תורה. למה? כי אם אני הולך בראש שלכם חכמים וחכמות, צדיקים וצדיקות פה, תימנים ותימניות פה, אם אני לוקח אתכם לפי הראש שלכם, מה אתם מסכימים ועם מה לא? אני אקח את המיטל צדיקה. עם מה את מסכימה משלושתם ועם מה לא? אמיתי. אז מי שהצדיקה, אני מסכימה עם הכל, מה שכתוב בתורה, לא. אם מצאה יותר יפה, לא לגרש. ואם מגדיחה תבשיל, מה פעם אחת נשרף לה? מה, זה מגרשים? גם לא. אז אם את כן מסכימה, שאם היא עשתה טעות. אני אלך לפי הראש של מיטל. לא היית גם כפה, תימנים זה ככה, תן נופלים קמים בבנו, לא, רגע. יש לי איזה, יש לי, אני בשכונה שאני גר בה, זה חצי פרסים, חצי תימנים. ויש לי תימני אחד, יום אחד, דיברתי כמה שעות על חיזוק וזה, ואמונה. אז הוא אמר לי, מה אתה מבלבל את המוח? שעצק אליי, מה אתה מבלבל את המוח? רונן, די! אמרתי לו, די, רונן, די! אמרתי לו, אבל מה אמרתי? חר, די! די, אמרתי לו, טוב, בסדר. אמרתי לו, למה אתה עצבני? אני קברתי בנים בדרך, אני קברתי בנים בסדר, די. אמרתי לו, בסדר, למה אתה כועס? אתה בבלבל את המוח. אין על התימנים. אמרתי לו, למה הוא התעצבן עליי? אני דיברתי על אמונה וביטחון. הוא קבר שתי ילדים בדרך, קבר אותם בדרך ובא לארץ. אני בשבילו בלבול מוח, למה? מה אתה מדבר איתם על אמונה? אני קברתי שתי ילדים ואני עם הקדוש ברוך הוא. זה פיתרו אותו מהעבודה ובא לו לזרוק את הכיפה. הוא לא מבין את זה, איזה דור אנחנו. הוא לא מבין איזה דור אנחנו. הוא לא מבין באיזה דור אנחנו נמצאים. איפה הייתי, עשיתם לי הריכוז? מה, שלוש? שהיא מסכימה רק עם הראשון. אז בואו ניקח את מה שמטל אמרה, ונוריד את השתיים שאתם לא מסכימים איתם. בסדר? לא מסכים, מצא אישה. תכף שיש לך בת, בעלה מצא יפה נאה ממנה אחרי 10 שנים, לא מתאים לך דבר כזה, וגם אם הבת שלך כל היום מבשלת לו ופעם אחת בישלה והקדיחה תבשילה, אז הוא מגרש אותה, לא מתאים.
בוא נלך בראש שלכם. שאתם יותר חכמים טיפה מהתורה, ואתם אומרים, מה שכתוב לא מתאים לנו, אנחנו מבינים עניין, אנחנו חיים בדור של היום. בדור של היום רק אם היא עשתה טעות, מגרשים. עכשיו, היו גירושים באיזה בית. זוג לא הסתדר. כל היום רבים, כל היום מתווכחים, כל היום משפילים אחד את השני. ההוא קונה לעצמו, היא רוצה משהו לעצמה, אין לי. ההוא יש לו אוטו של העבודה בחוץ ואוטו פרטי שלו. חוזר עם אוטו של העבודה הביתה, שם אותו בחניה, אסור לגעת. ואוטו הפרטי שלו, היא אומרת, אני יכולה לשם חברה, לא. כמה אפשר לחיות עם קמצן, גאוותן. אדם שכולם מתקמצן, מתגאה, הורס את הנפש, מתעלל בנפש של האישה. איך אפשר לחיות? אישה אומרת, די. מה, התחתנתי לסבול? כמה אפשר? מתגרשת. אני יודע למה התגרשה, אתם לא. אתם, לדעתכם, מותר להיות גרוש או גרושה רק אם היא זנתה. אתם לא יודעים למה התגרשה. אבל יש רק סיבה אחת מבחינתכם לגירושים. אתה רואה בחורה בחוץ, ואתה אומר, היי, מה שאתה אומר? בסדר, מה שלומך? בסדר, ברוכה תהיה, ברוך תהיה צדיק, הולכת. חבר שלך אומר לך, אתה מכיר אותה? כן. אתה יודע שהיא גרושה? מה הגרושה? מה אתה מבין? למה היא גרושה? כי מה? כי היא זנתה. אם לפי מה שמיטל אומרת, אני לא מקבל את הסיבה השנייה והשלישית, משאירה את הראשונה כי היא הגיונית, אז כל אישה שהיא גרושה בחוץ, מה יגידו עליה? אין סיבה אחרת. יש רק סיבה שמיטל אמרה, רק איתה אני מסכימה. אז כל אישה שגרושה בחוץ, מה יגידו עליה? שלמה בא להגירש אותה, כי מה? אומר הלל הזקן, בית הלל אומרים, ורבי עקיבא בא ואומר, שאם בחר תראה אישה גרושה, שתגיד איזה מסכנה, 20 שנה בשלה לו, פעם אחת נשרף להגירש אותה, איזה מפגר. אם תראה אישה גרושה, תגיד מסכנה, איזה אישה טובה היא, מצא יותר יפה ממנה, נתגרש ממנה. וכל זה למה? כדי שלא תבזה אנשים שכשלו ונפלו, ותראה בהם שמעדו וזנו, שלא תבייש אותם. אתה שמעת? עכשיו אישה גרושה? לא, אני יודע למה התגרשה. למה? בטח עשתה לו בגליץ' או עם גליץ'. תגידי, מה גליץ'? מה, אתה נהיית לי חיים רביבו? מה זה גליץ'? מרד התורה לא, אתה תראה אישה גרושה, אני אגרום לך להבין שהיא לא עשתה גליץ'. סקנה נשרף לה אוכל, סקנה לא הלך לה, אבל אתה לא תבייש אותה שהיא זנתה. למה? מה התורה? חסה על בני אדם. התורה מרחמת על בני אדם. לכן, כשאדם יושב בשולחן, לא ישים בשולחן שלו גברים מול אשתו. כי השולחן מקרב את הלבבות, ויכול לקרב לב של חבר הכי טוב שלך לאשתך. אמת, נכון? והנה את, נערה היית וגם זקנת, ולא ראית צדיקה נעזבת, וזרעה, שתבח שמולד, שתהי בריאה אימא. זה אמת. אברהם אבינו. מה, שרה לא הייתה צדקת? קדושה. ועם כל הקדושה ויפה, היא הייתה יפה. גם יפה וגם צדיקה. ומה עם כל זה, מה היא עשתה? הכינה את האוכל במטבח, אברהם, צדיק שלי, בוא תיקח להם. אני לא מוציאה. למה זה יביט בי? אוי ואבוי. זה יחשוב יערר בי? אוי ואבוי. ולא תגיד שהם היו עם חזייה, תחתון, איזה, אני יודע מה, איזה כותונת לילה. צדיקה מכוסה, שבע שכבות. כמו הסבתות התימניות. שבע שכבות. כיסוי על כיסוי על כיסוי, יש לה כבר מגדל אייפל על הראש. ולא יצאו לראות את פני הגברים. זה רמת הצניעות. למה? כי השולחן מקרב. מבט קטן. פעם מישהו אמר לי, רבנו, מה, אסור לשבת באירוע אני לא רוקד מעורב, אני רק יושב במעורב. אמרת, תגידי, בישיבה מעורב, מה אין מבטים? אין קריצות? אין דיבורים? מה נשמה שלי? מה, אני רואה שקצת רע לך? אני פה בשבילך, יחרת. אתה פה בשבילך, יא סמרטוט.
אתה מדעת שהלב שלי, מה אני? אני את האח, אחות שלי את! מה, אנחנו לא אחים? אחים, אחים? שוכחים? שולחן, שולחן. מה זאת, אתה, אתה... באתי לך בשיעור טוב היום, מה יש דבר שמולד? אבל זה השולחן, היום דיברנו על שולחן! כל דבר זה... תראו, עכשיו יש לי פה שולחן, תראו איזה כיף, אני מדבר איתו תורה, יש לי פה את המיקרופון, שתייה, יש דבר שמולד, ספר. כן, יש דבר שמולד. תכף. תראה איזה יופי. יש עוד שולחן פוקר, יושבים. אין שם ספרים, אבל יש שם גם שתייה, ערק, וודקה. הכל חינם לחשבון הבעל הבית. כדי שתרוויח קצת, תפסיד הרבה. שולחן. שולחן זה דין וחסד. שולחן זה מלח ולחם. זה אותיות דומות. לחם, מלח. לכן בן אדם כדי להמתיק את הדינים בשולחן, לוקח את הלחם וטובל כמה פעמים במלח? שלוש. אחת, שתיים, שלוש. כנגד מה? איך כותבים את שם השם? יוד קיי וו קיי. יוד, היי, וו. כמה זה בגימטריה יוד, היי, וו והי? 26. כמה זה מלח בגימטריה? אין פה איזה מלווה בריבית? 78. וכמה זה לחם בגימטריה? 78. וכמה זה מלח? 78. ויוד כו כ? 26. עכשיו ספור, 26, פעם ראשונה, לחם במלח. עוד 26, פעם שנייה. 28. ועוד 26, פעם שלישית, כמה יצא? 78. 78. זה הסוד של הטבילה של הלחם במלח. להמתיק את הדינים. לכן לא מעבירים לחם מיד ליד, ויש עדות שגם לא מעבירים מלח מיד ליד. למה? לא להעביר דינים. גם לא סכין מיד ליד, וגם אם נותנים, שם על השולחן, או נותנים בהפוך ולא עם, עם החרב קדימה. זה השולחן, רחובות. לזכור אחרי השיעור הזה, שולחן מקרב ומרחק. שולחן מראה מי האדם ומה יש בתוכו. בשולחן נמדד מה הלב של האדם שיש בו. וזה בעצם השולחן. יכול להיות ששולחנך יהיה כשולחנו של אברהם, אבינו עליו השלום, כל צמא ממנו ישתה, וכל רעב ממנו יאכל, ואל יחסר בו. ויכול להיות שולחנך שולחן מתים. כי שולחן שלא דיברו עליו דברי תורה ואכלו בו, כאילו אכלו על שולחן... אתם יודעים הכל בעל פה כפרה עליכם. לכן, כן, שתבח שמולד. לכן אומרת התורה, אתה רוצה להמתיק את השולחן, אתה רוצה לקדש את השולחן, דבר בו דברי תורה, שיש שולחנך שולחן שפע, שולחן מבורך, שולחן ארוך. כי אם אתה לא תדבר דברי תורה, תדבר בדברים בטלים, תגיד שהשולחן שלך יהיה שולחן ניתוחים. ואתה תנתח את כולם וינתחו גם את שלך. ואל תהפוך את השולחן המבורך שלך לשולחן ניתוחים שבסוף תמצא שם את שלך. זה היה השיעור שלנו, רחובות. תודה רבה רבה רבה. מיטל לך היה השיעור צדיקה. אני לא מכיר את השמות. אותה את מזמינת הערב שהיא ממש אוהבת את השיעורים שלנו. רגע, ואיפה הבן שניצל? מי זה הבן שניצל? אתה צדיק? כן. אתה לא מאמין. אמא שלך, כזו צדקת שעשתה צדקה כזו, מה צדקה? עשתה כזו צדקה עם הארגון שנעשה איזה שיעור שדקה, שתיים אחרי עברת התאונה וניצלת בנס. תראה מה זה, צדקה תציל? ממוות. זה האמא של הצדקת. זו אמא שלך? כן. מה השם שלך? מזל. מזל. אז תדעי לך, הגמרא אומרת, אם מחמיאים לבן או לבת שלך, לא צריך להזכיר את השם שלך. למה? למה לא צריך להזכיר את השם שלך? כי עצם זה שהיא מבורכת ומברכים ומזכירים אותה לשבח, ודאי שזה שבח שלך. את יודעת שהילד לא צריך אחרי 120 שלך שתהיה בריאה, מזל. שמע ישראל.
אחרי 120 שלך, הבת שלך, מיטל, שתיקח את הכוס, לא צריכה להגיד, לעילוי נשמת אמא שלי, ברוך, אתה, לא צריכה להגיד. היא לא צריכה לכוון. היא יכולה לשתות עם ברכה וזהו. למה הבן שעושה מצוות לא צריך לכוון לעילוי נשמת ההורים שלו? אומרת הגמרא, למה? שכל המצוות כבר הולכות אוטומטית לשם. כי מהאימא הם באו. אז שאני אמרתי פה על הבת שלך, כי אני לא מכיר שמות אחרים, והיא גם הזמינה. אבל ששיבחתי אותה, ודאי לי, שוודאי גם לך, שהשבח הזה לתפוח, יש לו גם עץ. איזה מבסוט איתי עכשיו, זה... עשיתי לה את הלמזת היום. מה, לאבא צריך לכוון? מה? על אף אחד מההורים. לא. אפשר לכוון? לא מוריד. ועל רבו, יכול לכוון? לא מוריד, על רבו כן. למה? על רבו כן. על רבו כן. על רבו כן. על רבו כן. שאנחנו, אין מצווה, אנחנו לא, עכשיו אתה בא לברך את אמא שלך, אין מצווה להגיד, הרי אני בא לקיים מצוות כיבוד הורים. או שברוך אתה, שזה, לכבד את הוריי. זה מצווה שהיא מובנת שאתה עושה אותה. זאת אומרת שהבת והבן עושים עבירות, אוטומטית זה הולך לאמא. והמצוות, אוטומטית לאמא. בסדר צדיק? עכשיו אם אני יושב פה, אחרי 120 של מזל, ומיטל הזמין לשיעור תורה, אומרת לשיעור תורה לנשמת אמא, אחרי 120, צריך להגיד, אני צריך לברך, כי זה ממני. אבל זה יש לך עוד הרבה הרבה זמן. אימאלה, יש לך עוד 60, בת כמה? את 50 וכמה? 67. איך מרימים לאישה? איך מרימים לאישה? מורידים 20 שנה מתחת משהי, ואי, זהו, עשית לה את זה. השם יברך אתכם. מזל הצדיקה. מיטל בת מזל. כל הבנים, הבנות, כמה ילדים יש לך שתהיה בריאה? 6 בנים. 6 בנים. רגע, גם אתה הבן שלה? לא, אני אח שלה. אתה אח שלה. זה אחיך, הוא קיבל אותי, כן, בסוף הפנים יפות, שאתה, גם הוא, שאתה, כולם פה. איזה כיף היה להיות פה, השתבח שמול, זה השיעור הראשון שאני עושה לעדת תימן בלי גת בצד, יא הבא. הנה, היה פה גמות. כל שיעור שאני בא, אני בא לכוללים, אני בא לישיבות קטנות גדולות, אני בא לישיבות, התימנים יושבים מולי ופה בצד נפוח, ואני השתבח שמול. זה דלקת בשם. מה זה לצדיקה, אמא? השם יברך אתכם, איך היה השיעור? כן? השתבח שמולד. קודם כל, כל השיעור הזה, תודה רבה, אמן וכן אמור, כל השיעור הזה הוא מוקדש לעילוי נשמת אסתר, רומה בת סעידה, רוני בן נעמה, שלום בן סעדה, יהודית בת יונה, שונה בת חווה ולזיווג הגון של מיטל בת מזל, כלנית בת מזל, בן מזל, דניאל, אילה בת לימור, ולהצלחת כל השעות לרפואת הנפש והגוף של מאור ונירית לדני, מזל שמואל לדני, דניאל ושיר לדני, מיטל בת מזל הצלחה ושמירה לכל הילדים שלה, לשש בנים ולשתי בנות, לסיבוב גבול אמן, ולגאולת עם ישראל אמן, בהם לרפואת בראל בניצה החייל שנפצע, ובעזרת השם יקום מיטת כל יום בן יחיד להוריו, ושבעזרת השם, בעזרת השם, בעזרת השם, שלא יהיו עוד אבות כאלה ששולחים ילדים לצבא, לצבא כזה אגום, שצריך לקבל מכה לפני בכלל שהוא, השם ירחם, אמרתי את זה בבאר שבע, צבא היחיד בעולם שיכולים לראות לחייל בראש, לתת לו מכות, לזרוק עליו אבן, להשפיל אותו, לבזות אותו, לקרוע אותו, לגמור אותו, והוא צריך לעמוד דום. בצבא, אם זה היה צבא תורני, זה היה קם להורגך, שכם להורגו, רק היה עושה לך טיפס לכיוון שלך, רק עושה צעד לכיוון שלך. אתה צריך לפרק אותו. אבל זה הצבא שלנו. אני לא יודע איך הורים שולחים לצבא כזה. שהבן הולך לצבא, דופק כדור למחבל בראש, המחבל נהיה קדוש, והחייל נהיה מחבל שנה וחצי בצוהר. זה רק במדינה הזו. קהל קדוש, מי שרוצה בבית, צופה בנו להזמין שיעורי תורה. 052-977-1033. ומי שרוצה בעזרת השם, לקבל את העדכונים מתי נהיה, איפה נהיה, באזור שלכם והסביבה. שבוע הבא, אני באזור הזה לא מעט, מי שרוצה להגיע לשיעורים, יכול להיות מעודכן ב-050-63-22-263. בעזרת השם, היה לי כיף להיות כאן, נהניתי מכל רגע. היה לי באמת תענוג, שיעור מיוחד שהרבה זמן רציתי לעשות אותו, ואמרתי שנראה לי שזה המקום הנכון. על השולחן הזה, מול האנשים שרגע אחרי השיעור הזה, פותחים שולחן לחפלה, השם יברך אתכם. קהל קדוש ברוך הוא תהיו, רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל.
ולפיכך בעלם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפש למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.